שלום, אני נועה אדם, ואני הבעלים של רפואה שלמה, שזו מרפאה להומאופתיה קלאסית בתל אביב. ואני מאוד מאוד אוהבת את ג'וס קלאס ואוהבת לעבוד איתו. אני עובדת בעיקר עם ילדים עם בעיות קשב וריכוז, ואנשים שמגיעים לפתור בעזרת תזונה בעיות נפשיות, או קשיים קשב וריכוז ועוד. ואני רואה שהג'וס קלאס נותן בסיס מאוד מאוד יפה של א' ב', היסודות של התזונה שלנו, שנותנים לנו באמת איזשהו בסיס מאוד טוב של המון עוגדי חמצון, ויטמינים ומינרלים. מתחת לטיפול ההומאופתי צריך את האלף בית הזה, את הבסיס, את היסודות. כמו שגם אם אני ההומאופתית הכי טובה, או שאפשר ללכת למוסך הכי טוב, אבל אם אני לא שם באופן קבוע שמן, מים, דלק, האוטו לא ייסע בצורה טובה. אז לכן הג'וס פלאס ניתן לי את הבסיס, את הבייסיק הזה, ומעליו יש את הטיפול ההומאופתי שהוא הטוב ביותר. אז זהו, ואני רואה מזה תוצאות מאוד מאוד יפות.